היי, הסרטון הבא על מערכת הומוגנית 2 על 2, אנחנו נראה ערך עצמי עם ריבוי אלגברי 2 וריבוי גיאומטרי 1, ואיך אנחנו כותבים את הפתרון. אז מצא פתרון למערכת הבאה, x tag y tag שווה 1 מינוס 1, 1, 3 כפול x t y t. אנחנו צריכים למצוא את x t y t כמובן, ואיך פותרים מערכת? מתחילים עם ערכים עצמיים. אני צריך למצוא מתי הפולינום האופייני, שזה a מינוס למדה i דטרמיננטה שווה 0. כן, זה אלגברה. מתי a מינוס למדה i הפולינום שווה 0. אז a מינוס למדה i פה, זה פשוט לעשות מינוס למדה באלכסון, זה הדבר הזה, דטרמיננטה, תכפילו אלכסון ראשי מינוס המכפלה של האלכסון המשני, זה מה שתקבלו, תשבו ל-0. זאת נוסחה ריבועית, למדה מינוס 2 בריבוע, ולכן יש לי ערך עצמי 2 עם ריבוי 2, ריבוי אלגברי, כן? אוקיי, עכשיו בואו נמצא את הריבוי הגיאומטרי, שזה למצוא כמה וקטורים עצמיים מתאימים לערך עצמי הזה. גג יכול להיות לו 2, אם זה ככה, אז יש לי מטריצה לחסינה. אם יש לו רק 1, אז אנחנו נצטרך למצוא מה שנקרא וקטור עצמי מוכלל. וזה יהיה המצב אצלנו, אבל בואו נראה. איך אני מוצא וקטור עצמי של ערך עצמי? אז אם זה a מינוס למדה i, אני מזכיר לכם, אני צריך לפתור את המשוואה a מינוס למדה i כפול v1 v2 שווה 0, 0. אני צריך למצוא איזה v1 v2 פותר את המערכת הזאת. אז בואו נעשה את זה. זה a מינוס למדה i, בלמדה שווה 2 בערך עצמי תציבו פה, אנחנו נקבל את המערכת הזאת. צריך להציב למדה שווה 2. הרי זה וקטור עצמי שמתאים לערך עצמי. אוקיי, אני שם לב שהשורה הראשונה תלויה בשורה השנייה. אז אני מזכיר לכם שלחבר שורות, להכפיל שורה בקבוע ולחבר אותה לשורה אחרת, כל אלה זה פעולות אלמנטריות ששומרות על הפתרונות. ברגע שהן שומרות על הפתרונות, אז זה אומר לי שאם אני עושה אותם, אני מקבל בדיוק את אותה מערכת מבחינת הפתרונות. אז זה שהוספתי לשורה הראשונה את השורה השנייה, זה שמר על הפתרונות, אבל בגלל שראיתי שהן תלויות, זה פשוט איפס לי את השורה הראשונה, וזה הופך את המטריצה ליותר טריוויאלית לפתרון. אחרת הייתי מקבל שתי שורות שתלויות אחת בשנייה, וזה היה מיותר. אז הנה עשיתי את זה. עכשיו, יש לי רק שורה אחת, אז בואו נפתח את זה. אז זה V1 ועוד V2 שווה 0. אוקיי, בואו נבודד את V1. V1 שווה מינוס V2. נקרא ל-V2T, ולכן V1 יהיה, אם V2 הוא T, V1 זה מינוס T, ולכן הוקטור שלי V1 V2 הוא מינוס T T, או T כפול מינוס 1, 1. אז זה וקטור עצמי שמתאים לערך עצמי למדה שווה 2. אז יש לי רק וקטור עצמי 1, ואני רציתי 2 כדי שתהיה לך סינה, אז נצטרך להסתפק בפחות. מה שיקרה, אנחנו נצטרך למצוא עוד וקטור עצמי, אבל כיוון שאין לי עוד וקטור עצמי, לא מצאתי פה, אני צריך למצוא משהו שנקרא וקטור עצמי מוכלל. זה ייתן לי מטריצה שהיא כמעט לחסינה, ולזה יש לי איך לכתוב את הפתרון של המדר. אז מה שאנחנו עכשיו נעשה, שאנחנו צריכים, יש לנו ערך עצמי עם ריבוי 2, ומצאנו רק וקטור עצמי 1, אנחנו נחפש עוד וקטור עצמי, שהוא נקרא וקטור עצמי מוכלל. איך מוצאים את הוקטור העצמי המוכלל? זה אני מזכיר לכם הוקטור העצמי שמצאנו. זה a מינוס למדה i. בשביל למצוא את הוקטור העצמי המוכלל, אני פותר את המערכת a מינוס למדה i u1 u2, זה הוקטור העצמי המוכלל, שווה v1 v2. v1 v2 מה שמצאנו, את הוקטור העצמי הרגיל. אוקיי, בואו נעשה את זה. זה a מינוס למדה i. מזכיר לכם שהערך עצמי היה 2, אז הצבתי את זה. זה אותו ערך עצמי. זה הוקטור עצמי שאני מחפש, המוכלל, ושווה לוקטור עצמי. זה אמרנו המערכת שאני צריך לפתור. שוב אני רואה שהשורה הראשונה תלויה בשורה השנייה, אז אני מחבר את השורות. שימו לב שעכשיו כבר אין לי 0, 0 פה, אז גם צריך לחבר את השורה הראשונה עם השורה השנייה. הנה עשיתי את זה. עכשיו השורה הראשונה היא טריוויאלית, ועוד פעם נשאר לנו רק את העניין של לפתוח את השורה השנייה, אז זה 1 כפול U1 ועוד 1 כפול U2 שווה 1. שוב, בואו נבודד את U1, נקרא לי U2T, ואז U1 זה 1 מינוס T. אז יוצא לי 1 מינוס T, T. או במילים אחרות, כן, עם U1 אני כותב 1 מינוס T, ו-U2 הוא T, אני יכול לכתוב את U1, U2, כן? אני יכול לכתוב את זה ככה. זה בעצם הוקטור, מה שכתבתי פה, זה הוקטור 1 מינוס T, T, שפירקתי אותו בצורה יותר חכמה. את ה... וקטור בלי עתים, שזה 1, 0, ואת הוקטור עם עתים, המקדמים פה זה מינוס 1, 1. עכשיו שימו לב,
אחרי שעשיתי את הפירוק הזה, שמינוס 1-1 זה הוקטור שמצאתי לפני זה, V, והחלק הזה נקרא לו U. בסדר? זה הוקטור עצמי המוכלל. אפשר גם לכל T שתציבו פה, כל T שתציבו פה גם אפשר לקרוא לכל הדבר הזה U, אבל אז זה כאילו מכיל באיזשהו מקום גם את ה-V הקודם, וזה אפשרי, אבל מיותר לקרוא לזה וקטור, אפשר לקרוא לזה וקטור עצמי מוכלל, אבל אם אתם רוצים לפרק את זה לחלק יסודי, אז הנה הוקטור עצמי מקודם, ונקרא לזה U. אבל שוב, לכל T אחר שתציבו פה, זה גם אפשר לקרוא לכל הסכום הזה וקטור עצמי מוכלל. אנחנו אבל פירקנו את זה לחלק יסודי, ונקרא לחלק הזה U. זה יהיה הוקטור עצמי המוכלל. אז מה המצב שלנו? יש לי את U, יש לי את V, זה ערך עצמי. איך נראה הפתרון עם וקטור עצמי ווקטור עצמי מוכלל? כשיש לי ערך עצמי עם ריבוי 2, אז הפתרון נראה ככה. C1 E בלמדה T V, הוקטור העצמי. ועוד C2 E בלמדה T, T V, הוקטור העצמי, ועוד U, הוקטור העצמי המוכלל. אז עכשיו רק תכניסו, כן? פה את הערך עצמי, פה את הוקטור העצמי, פה את הוקטור העצמי המוכלל, ואתם תקבלו, זה הפתרון. ופה אנחנו מסיימים. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.